אגב, מורדי, למה בחרת את הצמחים האלה לכניסה לבית? איזה צמחים בחרתי? את האגבה? שהיא דרך אגב אחד הצמחים היותר מגניבים ויפים שיש. אז תסתכלו, לקחתי את הכניסה לבית של ההורים שלי, יש לנו פה קדים שאמורים לתת בכל אחד בעונה שלהם את הפריחות היפות, אבל בכניסה לבית בחרתי דווקא להשתמש בצמחים שהם מאוד מאוד חזקים, חלקם פורחים בעונתם, אבל השילוב ביניהם יכול לעשות פה עבודה מאוד יפה. אגבה הוא הראשון מביניהם, הוא צמח המוקד בסיפור הזה. טיפ קטן לבעלי אגבה, לא להיבהל מהדברים האלה, מהעמקות של הברד על העלים, הוא מתקן את עצמו. במקומות שיש לו מקום פנוי, הוא יכול להוציא עוד ילדים, ותראו איזה צמח מרשים ויפה יש לנו פה. ושילבתי יחד איתו מרגרטה, שאם בו האביב תפרח פה בפריחות לבנות יפהפיות, תכסו את הכל. ודרך אגב, האגבה גם מוציאה ילידים, כמו שאמרתי קודם, אז אפשר לראות, היא פשוט תפצל את עצמה פה במרוצת השנים ותוציא פה עוד ועוד ילדים. אפשר לפרק, להעביר למקום אחר לגינה, אפשר להשאיר. יחד איתם שילבתי את הגעדה, שפורחת בוורוד מאוד יפה, אבל מחזיקה את הגינה מרבית השנה. והפסל הסביבתי הדבר הזה, זה חלבלוב דמוי קוטינוס, שאם בו החום ילבלב בעלים אדומים יפהפיים, אנחנו שומרים אותו פה בתוך כלי, כדי שהוא לא יתפוס נפח יותר מדי גדול. כל שנה מבצעים לו גיזומים, ואם כבר על גיזומים דיברנו, זה התקופה לגזום אותו ולסדר אותו, להקטין אותו טיפ-טיפה, למי ששתול במיכל, הוא רוצה לשמור אותו קטן. ובעצם יש לנו מין פינה יפה כזאת שמחזיקה את עצמה ממש יפה כל השנה.